לחיות בלי לפחד, למות מאהבה. מצד אחד יש לי את הכנרת היפה, מצד שני יש לי בית קברות. בסוף היום, כל מה שחיצוני בא והולך. כל מה שחיצוני, זמני. הגוף, הבתים, הכסף, רכבים. כל מה שיכולים לגעת הולך. יש שתי דברים בעולם הזה שלעולם לא הולכים. הנשמה שלנו וההשפעה שלנו. אלה השני הדברים היחידים שגם יישארו כאן, גם שאנחנו פיזית לא נהיה כאן. אז כל מה שאתם עושים ביום יום שלכם, כל מה שאתם עובדים בשביל, צריך לכוון אתכם לשני הדברים האלה. בגלל שזה איך שהצלחה נמדדת. הצלחה אמיתית זה נמדד ביכולת שלך להשפיע לטובה, להשאיר משהו מאחוריך, דרך הנוכחות שלך. שאנחנו פיזית לא נהיה כאן, הנשמה שלנו תישאר כאן, והנשמה שלנו תשפיע. למה שזה יהיה, זה ישפיע. אז אנחנו צריכים בחיים האלה, בהזדמנות הזאת, לדייק את הנשמה שלנו, לנקות אותה, לרפות אותה, לתאר אותה, ולחיות את החיים, לחיות עם כוונה, לבחור בפוטנציאל שלך. תבחר בפוטנציאל שלך. זה איך שאנחנו נשאר. ככה. לא משנה מי אתה, לא משנה כמה כסף יש לך, לא משנה איפה אתה עכשיו בעולם. כולנו נשאר ככה. כל בוקר שאתה קם, כל נשימה, כל צעד, כל רגע, זה הזדמנות לעצם את הפוטנציאל שלך. זה הזדמנות לבחור בפוטנציאל שלך. אתם רואים איך שכאן יש את השמש, וכאן יש השתקפות של השמש? זה מראה לנו שכל מה שמלמעלה בא למטה. באנגלית אומרים את זה יותר טוב. As above, so below. As within, so without. חבר'ה, החיים זה השתקפות אחת שלמה. בין העולם הפנימי החיצוני. אפילו מתי שאנחנו נושמים, יש לנו את העיקרון הזה. יש שתי פעולות. חיים פשוטים, חבר'ה. חיים פשוטים בגלל שאנחנו יכולים לבחור. אבל הרבה אנשים לצערי מחכים עד שמשהו רע יקרה, שהם יתעוררו ויבחרו נכון יותר, ויבחרו לעצם את הפוטנציאל שלהם. יש לכם את ההזדמנות לבחור עד שאין לכם. תחיו את החיים. תחיו את החיים. תחיו את החיים. איזה הזדמנות יש לנו. כמה יופי, כמה יופי. כמה יופי, אפילו העצים. כמה פרטים יש, כמה בורא עולם השקיע בבריאה שלו. ואנחנו חלק מזה. כמו שהוא ברא את המים, את השקיעה, את כל הפרטים הקטנים בצמחייה. גם ברא אותנו. גם ברא כל מה שסביבנו. אז איך זה שאתה מגיע למצב שאתה קם בבוקר, אתה מעדיף לגלול, אתה מעדיף להסתכל על מסך מרובע קטן כזה, שיש את כל היופי הזה. אני לא רק מדבר, דרך אגב, אני לא רק מדבר על הכנרת או עצים. אני מדבר על היופי
לשפר את עצמך, על היופי, לתת כבוד לבורא עולם, בלדאוג לבריאה שלו. אני חושב דרך שיפור עצמי ודרך לעצם את הפוטנציאל שלך מבפנים לבחוץ, זה איך שאתה נותן כבוד לבורא עולם, אתה דואג לבריאה שלו, אתה עושה את כל מה שאתה יכול, לתת לו את הכבוד ולעצם את הפוטנציאל שלו, ובאמת אתה מודה לו על ההזדמנות שאתה חי, שיש לך את החיים האלה, שכל בוקר אתה פותח את הבוקר שלך עם הודיה, אתה מודה, כמה טוב להודות, כמה טוב להודות, כמה טוב להודות. לחיות בלי לפחד ולמות מאהבה. החיים זה השתקפות, החיים זה השתקפות, חבר'ה. זה הסוד, זה מה שזה, זה פשוט. מה הסוד? זה שיש שתי צדדים להשתקפות. כמו שאתה מסתכל על מראה, יש שתי צדדים. החיים זה בעצם מראה. בין העולם הפנימי לעולם החיצוני. העולם החיצוני זו תוצאה מהעולם הפנימי. זהו. כמו שיש שמש למעלה, ויש את ההשתקפות למטה, יש לנו את העולם הפנימי שלנו, ופותחים את העיניים. ויש לנו את העולם החיצוני. אבל העולם החיצוני זה השתקפות של העולם הפנימי. אז אם אתה רוצה לשנות משהו בעולם החיצוני שלך, אתה חייב קודם כל לשנות את מה שמעצר את זה. זה העולם הפנימי שלך. Cause and effect. As within, so without. As above, so below. מתי שאתה באמת מבין את זה, אחי? אבל באמת מבין את זה? וואו. וואו. החיים נותנים לנו את כל התשובות, אבל בגלל שיש הסחות דעת שמכוונות לקחת את עצמנו למקומות שאנחנו לא יכולים להבין את הפשטות של החיים. אנחנו תמיד בלופ של survival mode. אז הרבה אנשים לא מבינים את הפשטות. דרך הנשימה שלנו, זה הסוד של החיים, חבר'ה. inhale, exhale. נשימה פנימה ונשימה חוצה. זהו. זה ככה. יש שתי פעולות, שתי צדדים, כמו שאתה מסתכל על מראה, יש לך צד, ויש לך את מה שמשתקף אליך. זה אותו דבר, חבר'ה. כמה טוב להודות. כמה טוב להודות.